say one say. איך אומרים סכוניה בפרסית? אז הקיץ הגיע, סכוניה. עם כל האהבה שלי לאינדקס, זה כבר המוגזם. איזה חום של נספחים. מזל שספרייט בחרו בלהיות מצילה. כמעט כמוהם. גברת לכי לצל דחוף, את well done. לא הרגשתי ככה שליחות מאז שהייתי רשג"דית של דודי יושפט בצופים. ובחיים לא הייתי. היי, אתה! לא רוצה להשחיר, אבל יש לך דיוקן של שמורת טבע על החולצה. וואו, אין על הטעם של ספרייט. בכיף, נשמה. אגב, אפור פחות מחמיא לך בקיץ. בקטע בונה אני אומרת. אחותי, את בדרך לחתונה. תשמרי על הידיים שלך, את צריכה עוד להעמיס בין הסטאדו. תתאפשי על עצמך. אימא להטעם של ספרייט. ובינינו, להתחתן באוגוסט זה לא חברי. הייתי שוקלת מחדש את החברות. אתם יודעים איך חברות אמיתית נמדדת? כשחם. באיזה עולם אתם עוברים דירה באוגוסט? חבר'ה, אתם נראים כמו טיפות ולא מהסוג המרענן. יו, אחי, טעם של ספרייט. ועוד גרר אותך לעבור דירה עם הספה המכוערת הזאת? חברות כזאת תביא לך רק שפשפת, ומאנצ'ים לא קשורים בלילה. Heat happens. Stay cool with the lemon twist. אין כמו הטעם של ספרייט.